girls that aren't me. מה קורה חברים וחברות? מה נשמע מלכי? היום אנחנו בסרטון של מפה במיינקראפט. נכון. ב-1.8. תראו זה יופי, תעבור בינתיים, נעבור על היופי של המפה. תראו את הגרזנים וזה, זה עם ארמור סטנס. זה יופי. ידעת את זה, נכון? שזה עם ארמור סטנס. בטח, בטח. זה יופי. טוב, אני אסביר לכם בינתיים שנסתכל ככה. כל המשחק גס הוא 2, יש את 1 ו-2 הרבה יותר משופר והרבה יותר מגניב. מה שצריך לעשות זה בעצם לנחש את הראש. מלכי אספר על זה קצת, יש לזה גם דמיון למשחק של משחק ילדות שאני במקרה לא שיחקתי אותו. תסביר מלכי. מה? תרציני? יש מצב שיחקתי, אבל לא בטוח. תסביר קצת. מי שלא מכיר, נחש מי? בעברית? בעצם לכל אחד יש לוח עם מלא ראשים של אנשים וכל אחד צריך לשאול את השני שלו של כן ולא עם השר עם... וכל אחד מקבל את הדמות שלו. נגיד אני קיבלתי מישהו בלונדיני, דניאל קיבל שחור. אז אני צריך לשאול שאלות וזה וכאילו לאט לאט להוריד את האופציות עד שאני אגיע לאופציה אחת, ואם אני חושב שיש לי תשובה אז אני אומר, אם אני טועה בה הפסדתי, אם אני צודק ניצחתי. אוקיי, שני נחושים אם אני לא טועה. נכנס, איך זה יעבוד? אולי נחזור אליכם שזה יתחיל. ראשים. אלה גם יוטיוברים, גם מובים, גם סתם דברים. ומלכי ואני יכולים לשאול שאלות על כל דבר. זה הראש שמלכי צריך לנחש. זה הראש שדוני צריך לנחש. ולפני שמתחילים, אם אתם רואים את הראש הזה שאני מטבע לו, ככה דני נראה במציאות. כאילו לבן הכל בלי עיניים, זה אני? לא. יש לנו את אותו לוח, נכון? כן. טוב, אם נאכל את התפוח, תאכל את התפוח. נראה את השמות שלהם. של היוטיוברס. מה זה? יוטיוברס, נגיד, אנחנו לא יודעים. זה דניאל. אוקיי, זה הראש שלי. בוא נתחיל. אם לחוצים על T, אני יכול או לשאול או לנחש. אין לי מה לנחש, ויאללה, בוא נתחיל את המשחק. אני אשאל אותך, מלכי. האם לדמות שלך, האם הדמות שלך היא בן אדם? לא. וואו, הדמות שלך לא בן אדם? אתה פשוט, אתה לוקח לי את השאלה. הדמות שלך לא בן אדם. ילד בצע. לא מאמין. אירו בו אין לך בן אדם? בטח. דמות שלי בן אדם, בסדר. מה, לא בן אדם? זה אני אוריד. לא, וואי, זה... טוב. זה אני לא אוריד כי הוא לא בן אדם, אני גם מכיר אותו כיוטיובר. טוב תורך. אמרתי, would you like to... זה, פותחים את הצ'אט ולחצים על אסק. האם הדמות שלך היא... תגוון. כן. האם לדמות שלך יש שיער, צמר או פרווה? לא. אין לו? לא. אין לו שיער? אוקיי. יש לו שיער. שיער צמר, יש הבדל. הופה. יש לו שיער, קיצור, עוד שגר אותי. תחמד, תחמד בכן ולא רק. זה אין שיער. אני חושב בינתיים על השאלה שאני אשאל. אני חושב, וזה גם מצחק. אוקיי, אוקיי, יש לי שאלה טובה. זה גם אין. זה פיסטון. טוב, זהו. אני שואל אותך, האם לדמות יש חיים? אם תיקח את זה כדמות, יש לך חיים? כן. סמקטנים לנצח, לא כיפי. רגע, השאלה אם זה נחשב... אני לא יודע אם זה נחשב חיים. זה לא נחשב חיים. זה גם לא. חיים מהבחינה שהיא יוצאת וזה, חיים, זזה, חיה, אוכלת, תוכה. כמו כל בן אדם. אלה האפשרויות שלנו. יש לי תחושה על זה את האמת. האם לדמות שלך יש סקנד לייר? תן לי לבדוק. תבין אותי בסקין, גיד. כן, כן. לא. אין לו? שאלה טובה. אין לו סקנד לייר.
רגע, יש כאלה שיש להם, כן. וואלה. עוד כולם. יופי. שאתה עובר אחד אחד. אז צריך להיות מפעם קודמת. זה גם... זה יש לו? הנה יור הד של מלכי, אני רואה אותו דרך הקיר. אוקיי. שחק. טוב, האם הדמות שלך היא מוב במיינקראפט? אולי, כן. נו, כן, הדמות שלך היא מוב במיינקראפט? כן. פאק. פאק. מישהו הולך להפסיד היום. יש לך עוד שאלה, אתה לא יודע אם זה הקיפסר ספיידר. יש עוד אפשרות, אתה יודע. זה ביגמן, כן. זה ביגמן. יזה. מלכי ניצח אותי בסיבוב הקודם שלו. זה עשתה 3 פעמים ברצף. לא, אחד ניחשת וניחשת לא נכון. קיצור, יאללה. סי, אתה יכול לנחש אז. לא נחש, יש לי 4. אוקיי. עוד הצמר. האם לדמות שלך יש שיער חום? לא. איך אני עושה גס? סלקט. אתה צריך ל... על מה שאתה רוצה. מה? ניצחתי! יש! הייתי הספיידר. אבל... שיאו! טוב, יאללה, נעשה עוד אחד, נעשה עוד אחד. נכון! מה קרה? טוב, אני לוחץ עוד פעם. מה קרה? אתה לא מבין, אתה תראה אחר כך בצילום. הבאתי לך, אתה נתקעת כזה באוויר? והבאתי לך מכה, ופשוט זה רק כאילו שאתה הולך באביב, והראש המסתובב עם כל הצדדים, היית אדום. פאק. טוב, תחשוב על שאלות מקוריות. אני מכיר אותו, אם אתם לא מכירים. אני גם מכיר אותו. זה ג'נריק בי. איך ידעתי שאתה מסתכל עליו? כן, בטח. על ויז'ן קנדיאן? מה? שיט. סתם, זה לא עוזר. חורתי על הראש שלי. זה הראש שלי, כאילו. סקה פרסה. אני מכיר אותו, אתה רוצה? רגע, אני כחול עכשיו? כן. אוקיי. יאללה, בוא נחשוב על שאלה מקורית. אוקיי, האם בסקין שלך יש צבע אפור? סגל טוב. לא. אין צבע אפור? לא. אין בו צבע אפור. אז כל האלה עם האפור אני מוחק. כל מבן היה אפור. אין אפור. שאלה טובה. כן, כי יש הרבה אפורים. קראת ניקושים? וואי, וואט, די הרבה. אוקיי, תוכה. אוקיי. כמה פיקסלים יש לדוצה? 16/16. נכון, סקין זה 16/16. כן, נראה לי. שנייה, אפשר לראות את האלה. אני חושב. עכשיו טוב, מה זה? לא. היו. מי אמר שיש לה עיניים? כאילו אני רומז. אני חושב על שאלה בראש. מה הפעמיים זה בפעמיים? רגע, אין לה 2 ו-2. 1 ו-2. מה זה הדבר הזה? זה לדעתי? אני חושב שאני יודע... לא. סע. זה לא... תן לי רגע. קח את הזמן, כמו בשעה. האם הדמות שלך מסתכלת ישר לגמרי? כאילו פוזל כזה? אני אמרתי אם היא מסתכלת ישר. יעני ישר, כאילו ישר. לא. לא. היא מסתכלת ישר? לא. תודה. לא לגמרי. נו? לא. עוד לא. לא מסתכל ישר, לא מסתכל ישר, לא מסתכל ישר, לא מסתכל ישר, לא מסתכל ישר.
וואט דה פאק, אני לא יודע מה זה. לא מסתכל ישר כך, תורך. אוקיי. אוקיי, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. האם לדמות שלך יש לבן בסקין? כן. יש לה? יש לה? לא, לא אומר לך יותר. תגיד כן עוד פעם. מה שאמרת? מה, כאילו לא שמעת, יאללה, יאללה. לא שמעת. תפסיד לי עכשיו, זהו, זה יהיה 1-1. אם זה יהיה 1-1, אנחנו נעשה פרק שני, כי יהיה 1-1. הבחור הזה לא לבן, למה שני? סתם באמת, אם תאהבו את זה חבר'ה, אז אנחנו נעשה את זה שוב, תלוי כמה לייקים, כמה צפיות. זה מה שחשוב בעצם, זה משהו שאנחנו מנסים. אוקיי, תורי. האם הדמות שלך יש לה חיים? כן. כאילו... לא, לא מדבר. זה חיים בשבילי. נו? לאיש אלג אין חיים. כן, יש לו. חכה רגע, חכה. כן, יש לו. לאיש אלג יש חיים? כן. לא, מה יש לך, מלכי? לא. לא, באמת, לאיש אלג אין חיים, מה שקר? אז לא. יש לנו את אותו קיר. יש, יש. זה מעניין, זה מוכר. יש חיים. אז... אוקיי. אז קיצור, זה לא האיש אלג? מלכי, נו. אני אמרתי לבר. כי לא, כי אתה לא ענית נכון. אמרתי כן. זה כן האיש אלג? לא, כאילו... עזוב אותי, האם... האם הדמות שלך היא יוטיובר? בעצם לא, לא, לא שאלה טובה, כי אני לא יודע אם יש פה עוד יוטיובר. אני, יש מצב שאין כאן, אבל אני לא... אני לא מכיר את כולם, אבל... אוקיי. אז... האם... האם... לדמות שלך יש... גדול? רחב? כן. כן? תעשי לי רחב אבל אחד על שתיים, כן? לא מדבר איתך. או, אני רואה, שומע אותך מנקה הרבה. מה? יש לי עכשיו את שאלת המחץ. זהר. כמה ראשים נשארו לך? שלושה. האם לדמות שלך יש זקן? כן. אני אומר תנחש. חר שני. טוב. תזכרו, נחש? אם זה יהיה אחד... לא, אל תנחש, אל תנחש. לא, באמת, באמת אל תנחש. אני לא יכול עכשיו. יופי, אז יאללה, תשאל. תן שאלה מהירה, למה נראה לי ניצחתי. האם לדמות שלך יש שיער? כן. בבקשה, תיתן. בבקשה. לא, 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 רשת אותה לפחותי. תזכור שאני אדום. זה נבריס. איי! יש. נבריס, לא? אתה היית את ג'ימס, לא? איך קוראים לו? נבריס, לא? כן, כן. אתה היית את ג'ימס, לא? אני הייתי בלו. לא, את ג'ימס. אני לא זוכר איך קוראים לו. זה עם המשקפיים קצת למטה, זה? זה משקפיים קצת למטה ושיער ארוך שחור. כן, את ג'ימס. איי. אתה משחק עובר? לא, אנחנו נעשה משחק רק אם אתם תאהבו את זה. אחד אחד בינינו, מלכי לא יאפס את זה. מקווים שאתם באמת נהניתם מזה. זה היה אחלה של מפה, אני מאוד נהניתי. גם אני? אם אתם נהניתם, זה הכי חשוב, אז מקווים עוד שנהניתם, לייק וסאבים אהבתם, ומלכי ביחד. יאללה!